Happy Daylight Warriors, Zohar Pinchas, verse 33. Levatar ביומת מנאה, חדוותה דאורייתא הוא, דהא כדן זיווגה דגופה, הוא זיווגה דחולה, למהווי קולה חד, ודהו שלימו דחולה, ודה יומה דישראל איהו ודאי, ועדווה דידהו בלחודאי הוא, דלת בחולקה לאחורה, זכאין אינון ישראל בעלמדנו ועלמד דעתה. עלי הוא כתיב, כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך וגומר. Verse 34. פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל וגומר. רבי יהודה פתח, זכור נא מיהו נקי, עבד ואיפה ישרים נכחדו. תמן תננן, מן דחמה קשת בגוונוי. יצטריך לברכה ברוך זוכר הברית. בגין דדה איהו ברית, קיימה קדישה. דשווה קוצ'ה בריחו, בהרעה דלה יתה, עלה מת תופנה. בגין דחד סגיעו, חייבין בעלמה. בעי קוצ'ה בריחו, לעובדה לון. וכדן דחיר, לון היי אומאה דאומה להרעה. דכתיב, תרא זימנה, לא לא. לא אוסיף לקלל, ולא אוסיף עוד להקות. דה איהו אומאה. כמה דכתיב, אשר נשבעתי, מעבור מי נוח. Verse 35, Part 1. ריבי יוסי אמר, קשת אתה להגנה על עלמה, למלכה דחול זמנין, דברי חב לקבלה. אתה מלכה להלכאה לה, התגליה עלה מטרוניתה בלבושי יקר דמלכו. מלכה חמה לה סליק, רוגזה דברי. וחדה בא, דכתיב, וראיתיה לזכור ברית עולם, ועלדה, לה התחזה קשת בעלמה, אלא בלבושי יקר דמלכו, ובשעתה דעית צדיק בעלמה, איהו ברית למקם ברית, ואגין על עלמה. לה הווה צדיק הקשת, להתחזאה דהעלמה, איהו קיימה לעובדה, אלא בגין קשת דה. Verse 35, Part 2. רבי אלעזר אמר, לעולם לה התלבש קשת דה, אלא בלבושה דאבהן קדמאה, ירוק וסומק וחיוור, ירוקה דה לבושה דאברהם, הצטבע לבושה דה, קד נפק מיני ישמעאל, סומקה דה גוון יצחק, דעתיה סומקה והצטבע, קד נפיק מיני עשיו, והתמשך ההוא סומקה לתתה, עד כוכבה דמאדים, דהתאחיד בעשיו, חיוורה דה איהו לבושה תבד יעקב, דהה לה השתנו, אנפוהי לעלמין. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.